עכשיו אנחנו עושים מפיה שלמה, מפיה כזאת, תוספת שר כזה כמו שעשינו, גודל כזה. אז איך אנחנו עושים? יש לי שבלונה, אני שם מפיה פה. לקחתי שבלונה מזה, תראו בדיוק. ומתחילה לגזור לאט לאט. אני צריכה להרגיש מספריים שאני לא נוגעת בשיער, שאני גוזרת רק את הבד. גזרתי את זה. אני
אז מה אני עכשיו עושה? פה אני אקפל. פה אני אפרום שתי טריסים שאני אשים מלמטה ומלמעלה. הנה יצא לנו תוספת שיער כזאת ופאה שלמה, זה היה פאה כזאת, גזרתי חלק למעלה, יצא עכשיו תוספת שיער, ומפאה הזאת יצא שתי תוספות שיער.